קריית שמונה במקום השלישי בטבלה עם 10 נקודות, הפרש שערים חיובי, וגם מכבי חיפה סוף סוף עם הפרש שערים חיובי. הברכים שראיתם קודם לכן לא מיועדים ליניב קטן, אבל הוא יעניק אותם כקפטן של מכבי חיפה לאבא סורן, האיש ששיחק כאן ועזר לקבוצה לא מעט, והקהל מקבל אותו במחיאות כפיים. התקפה ראשונה של מכבי חיפה דרך ג'ובאני רוסו, על משומר, גם הוא שיחק גם מול קרואטיה, גם מול בלרוס. צרפתי פנוי לחלוטין, צרפתי יכול לבעוט מכאן, צרפתי מקפיץ לאבידור, אין נבדל, אבידור יכול לכבול! הכדור בחוץ! איזו החמצה של יובל אבידור! הגבהה נהדרת, אין שם נבדל, ואבידור לבד עוצר בחזה בצורה טובה, אבל הבעיטה שלו הולכת החוצה. רשמנו החמצה גדולה לקריית שמונה. אמרנו לכם שלקבוצה הזו יש מספיק כלים בהתקפה כדי להפתיע. הנה בוקולי, רוסו בצד ימין פנוי לחלוטין, הכדור הולך אליו. הנה הגבהה של רוסו, רנאטו! איך רנאטו לא מוריד את הכדור הזה למסגרת וכובש את הראשון של חיפה? מהלך גדול של בירם גיאל, מוצא שם את רוסו, רוסו בנגיעה אחת, משאיר את רנאטו מול שער ריק. אבל רנאטו לא מוריד את הכדור, מהלך נהדר של קיאל. ארבעה שחקנים בתוך החומה, רוסו עם ההגבהה, נגיחה! הכדור בעמוד! בוקולי מוצא את העמוד הקרוב. הנה אופוריקווה, מנסה לעשות סיבוב טוב אופוריקווה, וגם סוחט עבירה מקיינן וקרוסה. הנה הכדור החופשי של חיפה, שהיא יודעת מה יכול לעשות אבא סואן מהטווחים הללו. הנה סואן ברגל ימין! עדיפה גדולה של דוידוביץ'. איזו בעיטה נהדרת של אבא סואן. הכדור מתלבש לו פנטסטי, הולך בחצי גובה לפינה. אבל השוער ניר דוידוביץ' מוכיח לנו שהוא בכושר פנטסטי. נוסבאום ברחבה, גם צ'רסאווה, ועוד ניסיון של צרפתי לכבוש מדגל הקרן. הנה, תראה את המהלך הקודם, זה המהלך הקודם. שים לב, שים לב, שים לב מה עושה כאן דקל קיינן לחסר מה... וזה פנדל, חברים. זה פנדל. עזוב, זה פנדל. אין ספק. צרפתי, כדור טוב לאבידור, זה חייב להיות הראשון! אבל שוב אבידור מפספס את המסגרת, והמהירות שלו משחקת לרעתם של שחקני מכבי חיפה. תראו את מסירת העומק הנהדרת של צרפתי, ואבידור בפעם השנייה אפילו לא מוצא את המסגרת. הנה דנין, קפיץ כדור לקטן. זה לא הכדורים שקטן צריך לקבל, לא בגובה, לא כך. רוסו גונב עכשיו את המסירה. יש שם עבירה של סואן, וסואן יקבל את הצהוב, וסואן יקבל עכשיו את הכרטיס האדום, וקריית שמונה תישאר עם 10 שחקנים. סואן מוכן להישבע שהוא לא נגע, ורוסו מסמן לספסל, בואו אליי כי אני לא יכול להמשיך. אנחנו יודעים שחלק גדול מאוד במחאות חשש מסואן זה בגלל הדרך שהוא מגיע לעבירות בצורה מפחידה, אגרסיבית. נכון שהרבה מאוד פעמים הוא לא באמת פוגע, כמו במקרה הזה, רוסו ראית משחק, קם, הכל בסדר, תודה, אבל הוא לא... הדרך שהוא מגיע לכדור, הצורה אגרסיבית, הצורה מסוכנת, זה אולי מה שמפחיד את השופט. והנה אולי עכשיו זה השער! איזו החמצה של רנאטו מול שער ריק! כל השחקנים של קריית שמונה רצים לכוון ודורשים נבדל, אין שם נבדל, אין שם עבירה, ורנאטו היה חייב לכבוש מהמצב הזה. יפה ב-11 שחקנים מול 10 של קריית שמונה, ואנחנו לא מרגישים את זה כל כך. לא, לא מרגישים, ו... אולי עכשיו קטן, אפק פנוי באגף ימין, אפק מקבל, אפק יכול לכבוש, אפק! 1-0 למכבי חיפה! עומרי אפק כובש את השער, 6 דקות לסיום, והוא מעניש את קריית שמונה על הניסיונות שלה לנצח את המשחק, ובהופעת בכורה חלומית, עומרי אפק כובש שער ראשון
בזכות מכבי חיפה, שים לב, ארבטמן חותך לצד שמאל, משאיר לבד לבד את אפק באגף ימין, אפק מפה, לא טועה, מכבי חיפה מנצחת 1-0, וג'ובאני רוסו רץ לעומרי אפק להגיד לו כל הכבוד, שניכם עשיתם זאת, בישול גדול של קטן, שער גדול של אפק,